מוטי, ירדו לי המים. ממי, תנשמי. אוקיי. איפה את? בבית. אז למה את לא מתקשרת מהבזק? מהפכת המחירים החלה. כשנמצאים בבית, במקום לדבר ב-70 אגורות לדקה מהסלולרי, ניתן לדבר מהקווי בכ-15 אגורות לדקה בלבד. מהיום מדברים מבזק לסלולרי וחוסכים בגדול. בזק, הכי טוב בבית. מחפשים הפסקת תה אחרת? הכירו את ליפטון טיים. הצטרפו ליותר מ2 מיליון צפיות במתחמי הבידור של ליפטון, המשלבים את הקליפים, הקטעים והריאליטי שיעשו לכם את היום. חפשו אותנו בננה 10, מקו ווואלה. ליפטון טיים, הפסקת תה אחרת. רק לקוחות ישראכרט נהנים ממבצע במגה ספורט. קונים ב300 שקלים ומשלמים רק 200 שקלים. קוד ההטבה מחכה לכם עכשיו באתר ההטבות של ישראכרט. אז תיכנסו, שלא תפספסו. ישראכרט, ליהנות מהחיים. יוני? אין לי ברקסים. יוני, אין לי ברקסים. כל הלילה, כל הלילה. תגלה לי תגנו? את דואגת יותר מדי, לא כדאי. נכון, לעשות ביטוח ישיר באינטרנט זה קל, אבל אל תחכו לרגע האחרון. הצטרפו ותענו מלמעלה מ-20% הנחה בביטוח המקיף לרכב. הקשר לחמש, ביטוח יש. בגלל המחיר, בזכות השירות. ילדים אוהבים עוגות שוקולד, אבל משתגעים על עוגת שוקולד שוקולדית. חדש, קמח תופח בטעם שוקולד של אוסם, מיוחד לעוגות שוקולד יותר שוקולדיות והרבה יותר טעימות. נשארים עם המתכון שאתם אוהבים ומחליפים את הקמח בקמח תופח בטעם שוקולד, והעוגה עם טעם של שוקולד אמיתי. המלצה שלי, קמח תופח אוסם בטעם שוקולד לעוגת שוקולד עשירה ושוקולדית. זה טוב, זה אוסם. This Yoplait Extra Prey has fish time prey than this whole market. And if I'm wrong, may I become a cheerleader with a mustache? No way! This Yoplait Extra Prey has fish time prey than any other yogurt. And if I'm wrong, again, may a tiger eat me. חדש, יופלה אקסטרה פרי, בטעם מנגו אפרסק, עם כפי 2 פרימי מכל יוגורט אחר. יופלה, באנו לענות. אני מעוניין לפרסם הודעה, דרוש מבקר מסעדות בגליל. התנאים? משכורת, רכב והמון גליל לחצי שנה. מעוניינים במשרה הטעימה בישראל? הרשמו ואולי תהיו מבקר המסעדות שלנו בגליל. פרטים באתר טיבול. Ready, set, Carlsberg, probably the best beer in the world. שופרסל דיל מגיע לכולם עם 35 סניפים חדשים ברחבי הארץ. כן, 35 סניפים חדשים כדי שתוכלו לקנות בזול מהצפון ועד הדרום. שופרסל דיל, הכסף שלך קונה יותר. בדוק. עוף טוב מציגה שניצל אקסטרה דק ענק מסדרת האקסטרה של עוף טוב. עוף טוב. שילב דואגת לבטיחות ילדיכם. עד 40% הנחה על כל מושבי הבטיחות. עכשיו בשילב. Buick LaCrosse, the 2010 best-selling luxury car in Israel. And now, the 2011 models are even better. Buick LaCrosse, made to inspire. מודי? אני חושב שיש לי פטה מורגנה. את פטה מורגנה?
לא, אני עאידה. תרצי לשבת איתנו קצת, עאידה? לא, אני בדרך למצדה. דש לנבוקו, תגידי לו קטורזה. מה זה קטורזה? גם סוג של אופרה. עאידה למרגלות המצדה. רק מחזיקי מפתח דיסקונט נהנים מכרטיסים מסובסדים למופעי הפרמיירה החגיגיים של האופרה הישראלית. ערב קסום ובלתי נשכח במדבר. כרטיסים באתר לאן ללקוחות דיסקונט ומרקנטיל בלבד. כדאי להיות לקוח בדיסקונט.